אני רוצה שהיום נלמד רבי אייל, מה זה קדוש? מה זה קדוש? ומי צריך להיות קדוש רובי? ואיך אפשר להיות קדוש? שאלת השאלות. מה זה קדוש? מה זה קדוש? מה זה קדוש, רבותיי? אתם יודעים? אתם יודעים מי היה קדוש? רבי אייל. קדוש. רש"י כותב, מה זה קדוש? פרוש, נבדל. אדם שפורש מדבר שהוא מאוד רוצה, הוא נקרא קדוש. יש לנו הרבה רצונות בחיים שלנו. רבי שמשון, יש לנו הרבה רצונות. והרצונות האלו מפריעים לנו בחיים שלנו הפרטיים. עזבו עכשיו את הבן אדם למקום. עזבו עכשיו את היחס, את החלק שלנו עם בורא עולם. אנחנו עם עצמנו, יש כאלה אנשים מסוכסכים עם עצמם. שמעתם את המושג הזה, מסוכסך עם עצמו? מאיפה זה מגיע? הוא מסוכסך עם עצמו, מאיפה זה מגיע? תלוי מי הוא מתייעץ. היה איזה ערבי אחד בא לרופא, אמר לו, אני בבעיה, וואלה, בבעיה קשה מאוד. אמר לו, למה? אמר לו, אני כל הזמן מדבר עם עצמי. אמר לו, הרופא, גם אני מדבר עם עצמי, תמשיך הלאה. אמר לו, לא, אבל אני גם מתייעץ עם עצמי. אמר לו, הרופא, גם אני מתייעץ עם עצמי. אמר לו, נו, הכל בסדר. אמר לו, ערבי, אתה לא מבין. אתה מתייעץ עם דוקטור, אני מתייעץ עם ערבי. אתה מבין, השאלה היא מי אתה מתייעץ. יש כאלה מסוכסכים עם עצמם. אתה מבין? מאיפה זה מגיע? זה מגיע מהרצונות, מהרצונות שלנו, שאנחנו כל הזמן נמצאים בקונפליקט. אנחנו נמצאים כל הזמן, מה אני עושה? יש מה הרצוי ויש מה המצוי. עם מה אני הולך? עם הרצון שלי? או עם מה שצריך לעשות? קדוש זה אחד שיודע להגיד, חלס, סטופ, לעצור את עצמו. זה אדם קדוש, שמעתם? אבא בסאלי הביאו לו, אשתו יום אחד הביאה לו איזה דג, חיימה, מרוקאי, כמו שצריך, עם רוטב, חלה של ויז'ניץ, משהו רציני, עם סומסום ופרג. בקיצור, הגישה לו שם את הזה, קצח, קצח זה נקרא, שחורים. הביאה לו את החלה, שמה לו על השולחן, ועם הדג, הוא נתן ביסון, ואז שם את הצלחת בצד. הרבנית ניגשה לרב, אמרה לו, רבנו, יש משהו לא במקום? אני הלכתי לפי התפריט, הגשתי לך כאן מנת, מה זה, של שפים רציניים, למה הרב ככה דחה את הדג? אמר לה הרב, זה יותר מדי טעים. שמעתם? אני לא רוצה שהרצון שלי להידבק בדג יגבור עליי. אני לא רוצה שהדג ינצח אותי. זה אדם קדוש, זה אבא בסאלי, אנחנו לא שם, אני לאט לאט, לאט לאט יורד אלינו, רבותיי. כשהבבא אלעזר נפטר, נרצח, אמר לנו מורנו ורבנו, הרב גובן אלבז, שיבדל לחיים טובים וארוכים, אמר לנו לכל בני ישיבה, לכל האברכים, לכל הבחורים, מאות, אמר לנו, תדעו לכם, הבבא אלעזר, שמירת העיניים שלו הייתה פלא. פלא, פלא גדול. נחסר בעולם עכשיו שמירת העיניים. אדם קדוש. אדם קדוש נחסר מן העולם. כדי לחפות על מה שנחסר בעולם, אם כולנו, כל האברכים והבחורים ביחד, נתחזק בשמירת העיניים, אולי קצת נחפה על מה שהעולם הפסיד. בשמירה שלו, בהגנה שלו, של האדם הקדוש הזה, הבבא אלעזר. שמירת העיניים. אחר כך מתפלאים איך הצדיקים רואים דברים שאנחנו לא רואים. אבא בסאלי יום אחד השאיר לו מכתב על הבית, על הדרך, מחברת גיחון. עד 2 בצהריים אין מים. עד 2 בצהריים, בשעה 1 אומר לשמה שלו, תפתח את הברז, אני צריך לטול ידיים. אמר לו הרב, כתבו לנו שעד 2 אין מים. סתכל עליו אבא בסאלי, על השמש, ואמר לו, תגיד, אתה מסתלבט? אני רואה את המים בצינור עולים, ואתה אומר לי, חברת גיחון כתבו עד 2:00. תגיד, אתה רציני? אתה רציני? אני רואה את המים עולים! אדם חושב, אם הוא לא יסתכל בחוץ,
ויראה כל מיני אבזות לבנות, הוא מפסיד, הוא מפסיד. חבל, אני מפסיד. הוא לא רואה את הסדרה הזאת, ולא רואה את הפה, ולא רואה את השם. אני מפסיד. למה? כי אני לא רואה, אני לא רואה מה שאחרים רואים. נשמה תורה, אם אתה לא תראה מה שאחרים רואים, אתה תראה מה שאחרים לא רואים. אתה מבין? אתה חושב שהפסדת? אתה פתאום תראה את אשתך, וואה, איזה אישה יפה. פתאום אתה תראה, לא יפריע לך כל דבר, תגיד לה, אין לך טעם, תראי איך השכנה מתלבשת, את לא יודעת להתלבש. איפה קיבלת טעם, איפה גדלת? פתאום כולם יהיו בעיניך כקופים. לפני, כמו שחזל אומרים לנו, מגן עדן, מקדם, איך אדם צריך להרגיש עם אשתו כמו בגן עדן? מה היה בגן עדן? אדם הראשון היה לו את חווה וכל השאר קופים. היה גם שימפנזות. הוא לא רצה להחליף את חווה לה. הייתה איזו אישה אחת, עלתה, זקנה עם הילד שלה, שלא נדע, מכוער, מה זה מכוער? בקיצור, זה הנהג אוטובוס, התחיל לרדת עליה. הוא אומר, הגברת, מה זה הילד הזה? מאיפה הבאת אותו? מתחיל לרדת עליה, איזה מכוער, אסור לעשות ככה. אסור, הוא לא היה לו דעת. התחיל לרדת עליה, מה זה מכוער? הוא צורך, תופס את הבטן, לא יכול לתת על העודף. בקיצור, אז לא היה רב-קו, כן? בקיצור, הוא יורד עליה וצוחק עליה, עלתה, מה זה בוכה? לקחה את הילד, הלכה לסוף האוטובוס, כולה בצער. עתה אותה איזה גברת, מה את בוכה? סיפרה לה, ירד עליי, וזה... אמרה לה, תקשיב, אל תהי פריירית. לכי אליו, דברי איתו, תגידו, אני אתבע אותך. לכי! מה אני... לכי, אל תדאגי, אני בינתיים אשמור לך פה על הקוף, אל תדאגי. תמיד, במקום לנחם, יצא שהיא מבזה. בקיצור, אדם רואה את אשתו כל השאר קופים, עדי! למה? הוא לא מחפש בחוץ, הוא לא מחפש, שומר את הרצונות שלו. שומר את הרצונות שלו. בשקט, יש לך את אשתך, השתבח שמולד. אנחנו, כתוב שאנחנו מברכים, כשאדם מקדש את אשתו. איך אנחנו, מה מברכים? מה מברכים? הוא מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. מה זה מקדש את עמו ישראל? אתה רוצה להיות קדוש? תקים בית. למה? מה הקשר בין להיות קדוש ובין להקים בית? הרבי אייל, איפה הניסיונות מתחילים? כשאתה רווק? אמינו. או כשאתה הקמת בית, ואז מתחילים כל ההערות. תיקח את דודי, למה לא הוצאת את שולי, למה... מתחילים כל מיני... הוא הורס תיק, לאיפה אתה הולך לאילת? מה זה אילת? כן, אני פעם בשנה, אוגוסט, השמיני לשמיני, הולך עם כל החברים לאילת. אומרת לו, נשמה תורה, תרגע, תרגע, תוריד את הקיטבק, תוריד באגב, תוריד... מה אתה מדבר בכלל, איזה אילת? אני רגיל כל שנה לנסוע עם חברים, מה קרה? איזה חברים, נשמה תורה, אני קפוץ מהגשר, יש כאלה מחמירים, הוא מחמיר, עולה על. כל המוסיף, מוסיפים לו מן השמיים, שלא יתקל באיזה אבנית. רבותיי, פה מתחילים הניסיונות. יש כאלה מתחילים גם ניסיונות עם החמה שלהם, גם היא מתחילה להעיר הערות. אז הוא אומר לשתו, יצאת כמו אמא שלך. זה סכנת נפשות. יש הרבה בלגנים בין גבר לחמה, אתם יודעים, יש הרבה בעיות. היה איזה אחד הגיע למגרש כדורגל לשחק עם החבר'ה שלו, כולו בוץ. אמרו לו, מה קרה? כולך נראה כמו, כאילו היית עכשיו... אמר להם, אל תשאלו, שהוא קבר את חמותו. אז אמרו לו, אבל למה בוץ? התנגדה. אתה מבין, התנגדה. התנגדה רבי אייל. אתה מבין? אחד הגיע עם כלב, הולך. הולך עם כלב מלפניו. תזכרו את הפרטים. כלב רוטוויילר מקדימה, מהצד הארון קבורה של חמותו, ומאחורה 200 איש. בא איזה מישהו, אומר לו, תגיד לי, מה זה הדבר הזה? אתה נורמלי? הכלב מקדימה, חמה מהצד, מה הולך כאן? אמר לו, זה הגיבור. איזה גיבור? אמר, זה הגיבור של הערב. מה אתה מדבר בכלל? אז הוא אמר לו, שהוא תקף את חמותו. אז הוא אמר לו, הוא הגיבור! אמר לו, תגיד, אתה יכול להשאיר לי את הכלב? אמר לו, נשמה, תורה, כנס לתור, יש פה 200 לפניך. תגיד, אתה מסתלבט. קיצור, צריך להיזהר. חם וחמה הם כמו אבא ואמא. תדעו לכם, אנחנו בתור
בתור חתנים, בתור חתנים צריכים לדעת להתייחס לחמי וחמותו כמו אבי ואמו. זה לא פשוט. לא פשוט. יש דעות בגמרא שגם כן צריך להתאבל עליהם. אז משום כבוד אשתו, אבל על כל פנים יש להם מאוד חשיבות מאוד גדולה. זה צריך להיזהר. זה בשביל הבדיחות. על כל פנים, איפה זה? איפה זה הקדוש? איפה זה רבי חיים? איפה זה הקדוש? איפה זה הקדוש? הוא אמר לנו כאן, בהתחלה, לא יודע מי שמע, קדוש, אדם קדוש, מה זה קדוש? פרוש, נכון, פרוש. אנחנו בתור תינוקות קטנים שנולדנו, כל הזמן אנחנו רוצים לקבל. כל הזמן רוצים לקבל ולקבל ולקבל. אומר בורא עולם, קדושים תהיו, כי קדוש אני. מה בורא עולם עושה? בורא עולם רק נותן. אין אצל בורא עולם מושג של לקיחה. מה אנחנו נותנים לבורא עולם? הקדוש ברוך הוא כל הזמן נותן. נותן ונותן ונותן. קדושים תהיו כי קדוש אני. איך אפשר להיות קדוש? להידבק במידותיו של הבורא. אתם יודעים, היום כולם מה רוצים להיות? כל אחד, איש איש, באמונתו יחיה. סבר חבקוק לא זוכר את הפסוק. אין פסוק כזה. אין פסוק כזה. צדיק באמונתו יחיה. אמרתי לכם פעם בבית ספר, מישהו השתיק אותי ככה, בטיול. טיול. מישהו בא אליי במקיף. התחלתי קצת, אתה יודע, לדבר עם החבר'ה קצת. חבר'ה, מה אכפת לכם? תבואו שיעורים קצת. קצת להתחזק, קצת טוב לנשמה. בכיף, לא, אף פעם לא הייתי ב... בלי סתירות, בכיף. אם לא תבוא, אין לך גיהנם, סלאלה. הכל בכיף, ברוח ספורטיבית. פתאום מישהו אומר לי, איש איש באמונתו יחיה. אמרתי לו, מכילה אחי, טעות שלי. טעות שלי? שתיק אותי. בסוף נכנסתי לישיבה, חפש פסוק כזה, אין פסוק. עד היום אני מחפש הבן אדם, חבר'ה, דרך אגב. עד היום אני מחפש את הבן אדם שהטעה אותי. אין דבר כזה איש איש. אבל מה? גם אם אין פסוק כזה, זאת ההשקפה של העולם. איש איש באמונתו יחיה. מה מסתתר כאן מאחורי המילים האלו? איש איש באמונתו יחיה. מה מסתתר? מה מסתתר כאן? אני אעשה ככל העולה על רוחי. יש כאלה אנשים שברוך השם מתחזקים קצת ולא רוצים לחנך את הילדים שלהם. למה? אומרים לו, תשמע, אני לא כופה. אני לא כופה לילד שלי. הילד שלי רצה לעשות עכשיו ולחלל שבת, אז אני אומר לו, ילדי המתוק, אני הייתי שמח מאוד אם אתה לא היית מחלל שבת. מה אתה אומר, רובי? מה הילד יגיד לו? ואני הייתי שמח מאוד אם היית מחלל איתי והיינו עושים ביחד למשחק בבלומפילד. כן, כן, כן. אז שימו לב רבותיי, אז ודאי שצריך חוכמה. ודאי שצריך חוכמה בחינוך ילדים, ואם אדם כופה על הילדים שלו דברים מסוימים, אז הוא יכול גם כן לגרום למיאוס, אין ספק. אבל לא בקלות הזאת, שבדברים רוחניים, אתה נותן לילד שלך לעשות מה שהוא רוצה, אבל פתאום, אם הוא יעשה איזה משהו, ישבור צלחת. אז מה תגיד לו? אני הייתי שמח מאוד, דודי, שתיזהר כשאתה לוקח צלחת שלא תשבור אותה. ככה היית אומר לו? או שהיית כופה עליו שלא ישבור צלחת בבית? לא היה שהוא שבר בטעות, לקח צלחת שבר, פרח! מה תגיד לו עכשיו? דודי, אני אשמח מאוד שפעם הבאה כשאתה כועס, אל תשבור צלחת, יש צלחות של פלסטיק, צרוק, אין בעיה, זה לא נשבר. אחר כך אמא תשטוף. זאת אומרת, אדם צריך להבין, לא לשקר את עצמו. יש לנו את המחשבה הזאת שאיש איש באמונתו, תן לי לעשות מה בא לי. מאיפה זה בא לנו? אתם ראיתם אנשים שחוזרים בשאלה? עזוב אותי, די, ניסיתי, לא הלך, כן הלך. תן לי לעשות מה בא לי. מאיפה זה מגיע, חבר'ה? אתם יודעים מאיפה זה מגיע? מגיע מנקודה מאוד מאוד פשוטה. שאדם מבין שאם אני אעשה מה שבא לי, אני אהיה המאושר הגדול ביותר בעולם. אספק את הרצונות שלי. אני אספק את הרצונות שלי.
אבל הוא לא מבין שהרצונות שלו הוא לעולם לא יצליח לספק אותם, אלא הרצונות שלו רק יגדלו. וככל שאדם רוצה יותר, ככה הוא חסר יותר. וככל שאדם חסר יותר, הוא מסכן יותר. אתה מבין? אדם מרוויח 4,000 שקל בחודש. אומרים לנו חז"ל, יש לו מענה, רוצה? 200. אז כמה הוא רוצה עכשיו? 8. אז כמה חסר לו? 4. אדם מרוויח 10,000. אז כמה חסר לו? 20. חסר לו 10, הוא רוצה 20. אז מי יותר חסר? זה שמרוויח 4 או זה שמרוויח 10? אז תחשוב אחד מסכן שמרוויח 50,000 שקל בחודש עם שעון, מה יעשה? חסר לו 50,000 שקל בחודש. מאיפה זה מגיע? מהדבר הפשוט הזה שאני לא מבין, אני לא תופס בכלל, שלהיות קדוש זה בשבילי. זה בשבילי. נכון, יש דרגות, יש דרגות. יש דרגות. האדמור מגור פעם רצה לראות אדם קדוש ששמע על כף החיים. הוא הלך לכף החיים לבית. רבי יעקב סופר, עליו השלום, הגיע אליו לבית, רצה לראות אותו, דפק בדלת, הרבנית פתחה, אמר שלום, הרב נמצא. אמרה לו הרבנית, הרב ישן. אמר לה, אני מספיק לי לראות את הרב ישן. למה? אני רוצה לראות אדם קדוש. אני אפילו לא צריך להחליף איתו מילים. אמר לו, בסדר. הוא נכנס, אתם יודעים, אדמור לא בא לבד. יש לו את כל החסידים, חסידים, מאחוריו. אלה עם הגרביים למעלה. הגרביונים, בקיצור רבי אייל, הוא נכנס עם כל החסידים שלו לשם, והם קולטים שקף החיים, מה עושה כל לילה שהוא הולך לישון? הוא עוקר את הדלת, שם אותה על הרצפה וישן על הדלת. היום אדם פחות ממזרון של קינג קונג, עם קפיצים נמתחים ויורדים ועולים בו. חביב, הוא לא נרדם בלילה. הוא לא נרדם בלילה. זה אדם קדוש. אמר לחסידים שלו, אתם רואים מה זה אדם קדוש? זה אדם קדוש. היה אחד חסיד, ראה את זה, בא לאשתו הביתה, אמר לה, תקשיבי טוב, זוזי, מה קרה? מה יש לך? זוזי! רואה אותו, ניגש לחדר שינה, עוקר את הדלת! עוקר את הדלת, שם אותה על הרצפה. אמר לו, מה קרה לך? מוישי, התחרפנת לי? מה יש לך? אמר לה, אני קדוש. למה? קדושים תהיו! כי קדוש אני. הוציא את הדלת, שם אותה על הרצפה, בקיצור, הלך לישון בלילה, שיהיה בריא, לא הוריד את הידית. לא הוריד את הידית, לא הוריד את הידית. סיגור כאילו? אחר כך תשמע את השידור חוזר. תקשיב. בקיצור, ישן על הדלת. הוא בבוקר מתעורר, התעורר בכלל? קם לתפילת שחרית, מה אתם אומרים? קם לערבית, קם. פספס שחרית. בא לאדמו"ר עם הגב תפוס. אמר לו, רבנו, אמרת קדוש, אחד ישן על דלת, מה דלת, הנה רבנו, איזה קדוש. תסתכל עליו האדמו"ר, נתן לו שתי צ'פחות. אמר לו, אידיוט, מה אתה עושה? מה אתה חושב? כאילו ברגע אחד כבר ישנים על דלתות. יש דרגות, יש דרגות. יש ישרים, צדיקים, חסידים וקדושים. יש דרגות, נשמה, תורה, שוויה, שוויה. אנחנו צריכים להיזהר מכל ה... אנחנו צריכים להבין, יש כל מיני סוגי יצר הרע. יש כל מיני סוגי יצר הרע. יש יצר הרע גם שמתחפש ליצר הרע, הוא נקרא יצר הרע דתי. דתי. אדם קצת מתחזק, יצר הרע בא אליו, אומר לו, תן את כל הכוח שלך. תן את כל הכוח שלך. למה? מה הוא רוצה שיקרה לו? אמרתי לכם, יש לי איזה חבר, היה קצין, עשה קורסים של קצינים. עשה קורס של קצינים, בקיצור, היה להם אחד מהקורס. היו צריכים לקחת על הגב שלהם איזה מטען כבד של תיק ונשק ועניינים וברדק ובלגן. מצד שני, הרבה קילומטראז'. צריכים ללכת הרבה קילומטר. והם הולכים והולכים והולכים וצועדים. ואז היה לו איזה חבר שקראו לו פאבל. פאבל. זה פאבל הזה בא למפקד. אומר לו, תשמע המפקד, אני לא יכול יותר. זהו, נגמר לי הכוחות. שם הם יודעים להרעיל אותם כמו שצריך, בצורה טובה. אומר לו, פאבל, you can do it.
אתה יכול, אני מאמין בך, לך על זה. אומר לו, פאבל, למפקד, אתה מאמין בי? אמר לו, כן. אז כנראה שאני יכול. המשיך, המשיך. 2 קילומטר עוברים, ופאבל מגיע למפקד, המפקד, זהו, אני לא יכול. I can't. אני לא יכול יותר, די. לא יכול, לא מסוגל, די, חלס, נתתי את כל כולי. מסתכל עליו המפקד ואומר לו, פאבל, אתה יכול, אני מאמין בך. איזה מילים, איזה מילים. פאבל שומע את הדברים, שם את התיק ומתחיל לצעוד. עוד 2 קילומטר, פאבל מגיע למפקד, די, חלס, זהו, לא יכול. מסתכל עליו המפקד, אומר לו, פאבל, תקשיב לי טוב. אתה אחד החיילים שאני הכי מאמין בהם. אתה אחד שאני בונה עליך עולמות. אתה הולך להיות המחליף שלי! וואי, פאבל שמע את זה. זוז! זה מספר לי החבר. הוא קולט את פאבל. סיפור אמיתי. נותן, מה זה הריצה? מה זה הריצה? על צוק! מתחיל לרוץ, רץ, רץ, מה זה רץ? עקף את כולם. בקיצור, נותן שם ריצה, נותן ריצה. איזה 5 קילומטר לקראת הסיום. הוא התעלף, היו צריכים להזמין הליקופטר תאמין שימשון. זה חשוב, זה חשוב לתת את הכל, אבל לפעמים אדם גם צריך לדעת את הכוחות שלו. לפעמים אדם לא שמע, שמע תורה, אתה צריך עוד כמה אימונים לפני שתגיע למה שתגיע. אתה לא יכול להיות ברגע אחד קדוש. אני מכיר אנשים, חוזרים בתשובה, הוא נכנס לישיבה, נכנס אלינו מישהו לישיבה, ישיבת אור החיים. אני זוכר, אני קיבלתי אותו, לקחתי אותו עם התיק, הכנסתי אותו, דיברתי עם המשגיח. בא עם נעלי שפיץ, אור נחש. עם תיק של אדידס. והוא אומר לי, תשמע, אני רוצה להיות ברסלב. ברסלב. וברסלב בוערת אש. ברסלב זה טוב או לא טוב? בטח שזה טוב. זה חסידות, בוודאי שזה טוב. השאלה למי? למי? לטירון? לא, לא. טירון לא יכול ברסלב. טירון שרק התחיל, רק התחיל, הוא לא יודע עוד לקרוא. עוד לא למד גמרא, עוד לא למד חומש, רש"י. איך אתה כבר קפצת לחסידות? איך כבר? אבל יש לנו טבע שאנחנו רוצים כאן ועכשיו. אין סבלנות! חבר'ה, זה כל מה שדיברנו. זה קדושים. אם אדם יודע להתאפק, אם אדם, אפילו במצוות, לא, אני עכשיו ברסלב, מה קשור ברסלב? אתה עוד לא יודע לקרוא ולכתוב? מה אתה מדבר? אתה לא יודע כתב רש"י. איזה ברסלב? זה אש. אתה יכול להיות חסיד? שלשום היית בדום 3. איזה חסיד אתה? חסיד שוטה. איזה חסיד? חבר'ה, זה יקרה קדוש. אם אדם יעצור את עצמו וילך לאט לאט, אבל לא, הוא כבר רוצה להיות עם פאות וזקן גדול הדור, הראשון לציון. איזה ראשון לציון? הוא כבר מתחיל להגיד הלכות שהוא למד באלקוט יוסף. אם אדם יודע לעצור את עצמו, זה לא משנה אם זה רוחני, גשמי, לא משנה מה זה. אדם צריך לדעת את מקומו. לא כאן ועכשיו, לעצור את הכאן ועכשיו. זה המחלה של הדור שלנו. אין סבלנות, אין איפוק. אם אדם רוצה משהו, הוא קופץ עליו בכל הכוח. כל אחד במקום שלו, תדעו לכם, זה לא משנה. כל אחד במקום שהוא נמצא בו. אתה רוצה להיות קדוש? אומר הרמב"ן, אתה רוצה להיות קדוש? במקום שלך תהיה קדוש. מוסכניק. מגיע אליו יהודי תמים. לא מבין כלום. לא מבין כלום מהחיים שלו. היה חסר לו קצת דלק, האוטו נחבא. מתקשר לאיזה מוסכניק, מגיע עד אליו, שירות עד הבית, 24 שעות. מגיע לזה מוסכניק, בודק את הכל, הכל פיקס. מה, הוא קולט חסר דלק. מה הוא אומר לו? תפתח הרגע את המנוע. מבקש ממנו לתת גז, ובסוף אומר לו, נתת יותר מדי גז. אתה מבין? פחרטט אותו שהרדיאטור נפל לתוך הקרבורטור ועשה לו סבטוחה עם כל הפלאגים.
תגיד על מי אתה מסתלבט. זה, אם הוא יעמוד, אם יהיה אדם נאמן, ויגיד לו נשמה תורה, לך עם בקבוק, עם בקבוק ריק של קוקה קולה, טעם החיים, תלך, פה תחנת דלק הקרובה, תמלא לך בקבוק, ליטר וחצי, תמלא את האוטו, תיסע, תמלא את האוטו והאוטו פיקס. באותה שעה בשמיים מכריזים עליו, קדוש, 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 למה? עצר את הרצון שלו. אני יכול בשנייה אחת עכשיו להרבב אותו ולהרוויח עליו 800 או 900 או 1000 או 1200. קדוש, קדוש, זה אדם קדוש. זה השאלה הראשונה. שאדם נסעת ונתת באמונה, זה קדוש. אבל אם הוא בא אליו עם כל החרטות וכל הפלאגים וכל העניינים, הוא אומר, נשמה תורה, זה אני יכול לעשות לך, יש לנו מבצע יומי, 1,300 שקל, אני מסדר לך את זה תוך שעתיים. על אדם כזה, מה אומרים בשמיים? נוכל, נוכל, שואל. אתה מבין? זה אתה בוחר להיות קדוש במקום שלך. כל אחד במקום שלו שהוא עוצר את עצמו, הוא נקרא קדוש. זה הנקודה. זה הנקודה, לדעת לעצור, לדעת לעצור את הרצון שלי. הצדיקים לקחו את זה למקומות, למקומות רחוקים, כמו לישון על דלת, כמו לא לאכול משבוע לשבוע, מתענית. לקחו את זה למקומות רחוקים. החוכמה היא איפה שקשה לנו. איפה שהרצון דוחף אותנו, ואנחנו מתגברים. זאת אומרת, הבנתי, זה אדם טוב, אדם צדיק, מצוין, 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 אבל יש דברים, יש דברים שאשתו בשלוש בלילה מבקשת ממנו ללכת לילד, הבנת? איפה הקדוש, קדוש, קדוש? איפה הקדוש, קדוש נעלם? אז כל אחד איפה שזה, איפה שקשה לו. אבל מה אדם חושב? אדם חושב, זה הכי כיף לעשות מה שבא לי, איש איש באמונתו יחיה. שטויות והבלים, חבר'ה. שטויות והבלים, תדעו לכם. אם אדם רוצה מתכון לחיי גיהנום בעולם הזה, שיעשה מה שבא לו. זה מתכון לחיי גיהנום בעולם הזה. אין דבר כזה הפקרות. אין כזה לחיות. כל התורה, מה היא באה לעשות לנו? כל התורה שלנו באה לתת לנו גבולות, לעבוד על הרצונות שלנו, זה כל התורה שלנו. לעבוד על הרצונות שלנו כדי שנהיה דומים לבורא. אשר קידשנו במצוותיו. אתה רוצה להיות קדוש? תקיים מצוות, אבל לא בא לי. סויין, אתה ככה נהיה קדוש. ככה אתה מתקדש. ככה אתה מתקדש. מה אני צריך להיות קדוש? כל אדם, כל בן אדם בעולם, אם זה גוי, אם זה יהודי, לא משנה מי, יש לו מנגנון אחד. כל אחד בעולם. מה המנגנון שלו? רודף אחרי תענוג ובורח מכאב. אין אחד אחר, אין משהו אחר. אין משהו משוכלל של מנגנון אחר. גם אדם ששם סוף לחיים שלו, זה כי הוא רודף אחרי תענוג ובורח מכאב. כואב לו כל כך בעולם הזה, עד שהוא חושב שבעולם הבא יהיה לו פחות כואב. אז הוא מעדיף לשים קץ לחייו. אם הוא היה יודע את מה שאנחנו יודעים, שבעולם הבא יהיה לו יותר כואב, הוא היה חי כאן עד 120. שמעתם? לא משנה כמה שהיו עושים לו צרות, וכמה שהם מביישים אותו, וכמה שהיו מצייצים עליו ציוצים, לא משנה מה, שלא נדע שאנשים היום צריכים להיזהר, החיים והמוות ביד הלשון, היום זה ביד הציוצים. הוא כותב עליו איזה פוסט, מוציא עליו איזה משהו בזה, ואז כל העולם רואה את זה, שולח איזה תמונה שלו, וככה אנשים חס ושלום, צעירים, שומע על התאבדויות. אבל מאיפה זה נובע? מאיפה זה נובע? מאיפה זה נובע? כל זה נובע, כל זה נובע מזה שהוא מבין, הרי כולנו מבינים שאדם ישים קץ לחיים שלו זה כאב מאוד מאוד גדול. כולנו מבינים את זה, זה פשוט. תבינו שהוא הגיע לכזה רף של כאב, שהוא חושב
שהוא בטוח שהכאב שהמוות, גם למות, כן, לא יודע איך, מה הוא עושה, זה גם סוג של כאב. וגם אחר כך, והכאב שהמשפחה שלו וכולי, כל זה פחות כואב לו. מאשר הכאב שהוא כואב לו עכשיו. תבינו איזה סף של כאב הוא הגיע, איזה רף של כאב הוא הגיע. לכן קודם כל זה במאמר מוסגר, אדם צריך להיזהר. כל הדברים האלה, בכל הטכנולוגיה של היום, בכל האינטרנט, בכל הדברים האלה שמגיעים לכל מקום, צריך אדם להיזהר ולהישמר, שחס ושלום, הוא לא יגיע למצב כזה שהוא יכול לגרום לבן אדם להגיע לרף של כאב כזה. על כל פנים, כולנו בנויים מאותו מנגנון. אם אנחנו מבינים שהתענוג הגדול ביותר בעולם זה כל אחד יעשה כמו שבא לו, אז זה מה שאנחנו נחיה, ככה אנחנו נעשה. ככה נחיה שמשון. כל אחד יחיה איך שבא לו. אבל אם אדם מבין שזה כאב גדול לחיות איך שבא לי, שזה תענוג גדול לחיות על פי חוקים, על פי חוקים. אתה היום שומע, אתה קורא ספרים של גויים, אומות העולם, כל מיני אנשים מצליחנים ומנטורים ופרופסורים ופסיכולוגים ופסיכיאטרים ופסיכופטים וכל מיני פסיכים. אתה קורא את הספרים שלהם ואתה רואה, בוא נגוי מקיים תורה ומצוות. בלי לדע. אני מאמין שהם לומדים. אסור להם ללמוד. אני מאמין שהם לומדים, לא פיירים, כמו שקוריאנים, נכון? 5 מיליון, כמה שם, בעממי, ביסודי, מכניסים להם שם גמרות. למה? כי הם מבינים שזה תענוג גדול ללמוד את החוכמה שיש כאן. ללמוד את החוכמה הגדולה שיש לנו בספרים הקדושים. אנחנו יהודים. גוי, שמעתי, מנטור שומר את העיניים. אחד המנטורים הגדולים בעולם. אני יודע את השם שלו, לא אגיד לכם. שומר את העיניים. מה אתה צריך לשמור את העיניים? אין לך ציווי כזה. אין לך ציווי כזה לשמור את העיניים. לא, הוא אומר לך, כתוב, קדושים תהיו. קדושים תהיו כי קדוש אני. כן, אבל מה זה קשור אליך? חתיכת דרק. מה זה קשור אליך? דרק שר. מה זה קשור אליך? מה זה קשור אליי? אני רודף אחרי תענוג. שמירת העיניים זה תענוג? מה זה? זה פנאטי. זה קיצוני. תראה את האחוזי גירושין היום. תסתכל. פתח, תראה. תראה אחוזי גירושין כמה? 80% מתגרשים היום, ו-20% רוצים להתגרש ולא נעים להם. תראה את האחוזי גירושין, תראה את השלום בית. תיכנס לבתים של אנשים, תסתכל על ההורים שלך, תסתכל על המשפחות, תסתכל על פה, תסתכל על שם. תסתכל. תראה מה הולך שם. אז זה החיים שאתה רוצה. אז ממה זה מתחיל? חבר'ה, שאדם מגדיל את הרצונות שלו, הוא מסתכל פתאום, אופה, יו, איזה טעות, איך התחתנתי. איזה טעות. מה התחתנתי? תראה. יו, תראה את סוזי. יו, נראה לי גם היא מסתכלת עליי. הוא מתחיל לדמיין כבר. דאו, בטוח הסתכלה עליי. והוא מתחיל לדמיין. חבר'ה, זה גיהנום בעולם הזה. גיהנום בעולם הזה. גם לגבר וגם לאישה. בשביל מה? מה אתה מרוויח מזה? מה אתה מרוויח? הולך לחוף מעורב. מה אתה מרוויח מזה? מה אתה מרוויח? אתה יודע, אשתך לא הופכת להיות יותר צעירה. אחד נהיה סבא כבר. אז הוא אומר, מה יותר קשה מלהיות סבא? מה יותר מתסכל מלהיות סבא? הוא אמר לי, אשתו זה לישון ליד סבתא. תאמין? תאמין, האישה לא נהיית יותר צעירה. ברוך השם, מתבגרת עם השנים. אז מה? וברוך השם, וברוך הדור שלנו הולך ומשתדרג. הולך ומשתדרג. אז מה, תגיד, איפה אתה רוצה לשים את הראש שלך? איפה אתה רוצה לשים את הראש שלך? איך אתה רוצה שיהיה לך שלום בית? איך תבוא הבית, תראה את אשתך כמו מלכת העולם? איך? איך תראה? אז כמובן אנחנו בני אדם. אז נתקלים, רואים את זה, רואים את זאת, היא מדברת איתך, עכשיו אתה הולך בקופה, נותן לה וזה, אני אומר שאתה הולך ככה כמו איזה... לא אומר. אבל מה? יש כאלה קדושים, כן? יש כאלה קדושים. אבא מאיר, עליו השלום, הוא היה הולך, פעם אחת הלך בשדה תעופה, אז יש לו את כל החסידים שלו וכל...
עברה שם האישה בכמה מטרים מלפניו, הוא אמר שהוא היה צריך לעשות עכשיו תיקון גדול על מה שנחסר ממנו. תבין, הוא רק הריח מרחוק. אנחנו לא כאלו. דיברה איתך מישהי, שאלה אותך, סלח לי אדוני, איך אני מגיע לרחוב ג'בוטינסקי? ג'בוטינסקי? באיזה עיר? אתה מבין? אז היא שואלת אותך, בסדר, אתה יכול לענות לה. אם היא, ברור השם, כן? צנועה לפחות, בדברים המינימליים, כן? לא שבא לך עכשיו כאילו חווה. אתה מבין? עם עלה של... אתה מבין? עלה תאנה. עלה תאנה, אתה אומר לה, גברת. אתה מבין? אבל יש להסתכל? אבי! ויש? להתבונן. אתה מכיר את זה שמישהו מסתכל? ראה בטעות? אופה, מה היה שם? אתה מבין? מה היה שם? רגע, ושם מה היה? ופתאום הוא כבר מתחיל להתבלבל, הולך בדיזנגוף, אז שם הזה, אופה, ומה היה פה, ומה היה שם, ומה היה כאן, ומה היה, מה היה, ופתאום אשתו ראה אותו, שיש, מה אתה עושה? מה, אתה גנוב? מה יש לך? לא, אני שידוך לאחי הקטן. תעברי לך, על מי אתה עובד? חבר'ה, זה מתכון לחיי גיהנם בעולם הזה, אדם שלא הולך על פי הספר. זהו, יש מושג היום של הקאוצ'רים, מה המושג הזה נקרא? לצאת מאזור הנוחות. מה זה לצאת מאזור הנוחות? אבל אתם אומרים שכדי ליהנות, העולם אומר שכדי ליהנות, תעשה מה שבא לך, אז כל הזמן תהיה באזור הנוחות. מה שבא לך? בא לך לישון, לך לישון. בא לך לאכול, תאכל. בא לך ללכת לים מעורב, תלך לים מעורב. בא לך ללכת עם סוזי, תלך עם סוזי. לא, תצא מאזור הנוחות. מה זה המושג הזה? זה התורה שלנו. זאת התורה. חבר'ה, לא לחפש. יש לנו כאן כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. יש לנו תורה. כל התורה שלנו זה לצאת מאזור הנוחות בשביל מי? בשבילך, בשבילנו. בשביל שלנו יהיה טוב. שיהיה לנו טוב בבית, שיהיה לנו טוב בעבודה, שיהיה לנו טוב בסופר, שיהיה לנו טוב בכל מקום, שיהיה לנו טוב עם עצמנו, שלא נהיה מסוכסכים עם עצמנו. שיהיה לנו קודם את הקונפליקט בין מה צריך לבין מה אני רוצה. אתם מבינים מה זה? כי אדם מרגיל את עצמו לעשות מה שצריך ולא מה שאני רוצה. מי זה? זה אחד שנדבק במידותיו של השם יתברך. וזה גם תכלית הבריאה. זאת תכלית הבריאה, שמשון, להיות קדוש, כי קדוש אני. מה זה להיות קדוש? להידבק במידותיו של בורא עולם. בורא עולם כל הזמן נותן, לא חושב על עצמו, רק עלינו. רק נתינה ונתינה ונתינה, ואנחנו בדיוק הפוך. שימו לב, כל אחד יבדוק את עצמו. האם הוא כל הזמן מקבל ומקבל ומקבל? ביס לי, כיף לי, הכל בשבילי, או שהוא נותן. יש כאלה גם שהם נותנים, זה בשביל לקבל. אתה מבין? יש כל מיני סוגי נתינה. יש אדם שהוא נותן, הולך לחנות, נותן 200 שקל, בשביל מה? קבל חולצה. של זרה. אז הוא משלם 200 שקל, תראה, הוא נותן, מה אתה רוצה? כן, אבל הוא נותן על מנת לקבל. אני מחפש מישהו שנותן על מנת לתת. מה זה לתת? מה זה להיות נותן? מה זה נתינה על מנת נתינה? מה זה? יש גם אדם שמקבל על מנת לתת. מה זה מקבל על מנת לתת? הגעת לחבר שלך הביתה, הוא מוזק לך לשתות. אתה לא צמא. עכשיו אתה יודע שהבן אדם הזה, אם אתה לא תשתה אצלו בבית, זה מנחוס. אין, הוא חייב שתשתה. הוא לא יעזוב אותך. אתה חייב לשתות. וזה עושה לו טוב. מוזק לך לאכול ועניינים. אתה לא רוצה לשתות. אבל אתה שותה. או שאתה מראה לו שאתה שותה, אתה מראה לו שאתה נהנה. למה? לא בשביל לקבל. בשביל לתת לו הרגשה טובה. ראית? גם קבלה לפעמים יכולה להיות נתינה. גם נתינה יכולה להיות לפעמים קבלה. אם אדם נותן על מנת לתת, זה תכלית הבריאה. אתה נותן לא על מנת לקבל, אתה נותן נטו שלאשתך יהיה טוב. ראית את הצורך שלה. היא צריכה שאתה תוציא את הילדים היום, כי היא רוצה לשים את הראש לנוח. אז מה נעשה בכזה מצב, רבי חיים? אבל גם אני רוצה לנוח. אז אם אתה מצליח להסתכל על הצורך שלה,
אתה נקרא קדוש. אז זה קשה, אז לכן מתאמנים. מתאמנים כל פעם קצת. אדם מתאמן ברחוב, ראה איזה מראה לא צנוע, ממשיך הלאה, לא מסתכל חזרה, לא מתחיל לעקוב אחריה. זאת אומרת, אדם מצליח להיות קדוש. איך? על ידי אימון. אז נפלת וקמת. פעם ביום, פעמיים ביום, שלוש ביום. ככה לאט לאט אדם מצליח לכבוש את הרצון שלו. יצר הרע זה רצון. זה הרצונות שלנו. חברים יקרים, למדנו היום שיעור מאוד מאוד חשוב. שיעור מאוד מאוד חשוב. אני מבקש מכם להיות רציניים, לחזור על הדברים, ליישם את הדברים. כי בעצם, כי הם חיינו ואורך ימינו. מי שרוצה להאריך ימים, מי שרוצה לחיות חיים טובים, זו הדרך. זו הדרך, חברים יקרים, זו הדרך. זו הדרך, אנחנו רואים את זה היום, שאדם חי בהפקרות, החיים שלו לא חיים. בכל תחום, מה שהוא יגע, מה שהוא יעשה, החיים שלו לא חיים. למה? כי הוא לא למד לשבור את הרצונות שלו. הוא לא למד. אני לא מדבר על אנשים שהם עושים דברים טובים כי הם אנשים טובים. אני מדבר על אותם אנשים טובים שנתקלים בקשיים של רצונות אחרים. בואו נראה אתכם עכשיו. בואו נראה אתכם עכשיו. זה כל המושג קדושים תהיו כקדוש אני. פרוש. ממה פרוש? ממה פרוש? פרוש מהרצונות שלך. תפרוש מהרצון לקבל. תדבק ברצון לתת. תדבק במיתותיו של הבורא. זה כל המהות שלנו בתוך עם ישראל, עדי. ראית? קיפלנו את זה בשיעור אחד. כל המהות שלנו בתוך עם ישראל, זה מתחלק בכל תחום בחיים שלנו. זה נפגש בכל תחום בחיים שלנו, תבדקו אותי. בכל תחום בחיים שלנו, אנחנו נתקלים ברצון לקבל. לכן, אנחנו נסיים בזה. שהשם יתברך יזכה אותנו, יהי רצון. קדושים תהיו, כי קדוש אני. שנזכה בעזרת השם להידבק במידותיו של הבורא, ובעזרת השם, הלוואי, חבר'ה, זה לא מחר, מחרותיים. זה כל החיים. זו עבודה של כל החיים שלנו, מי יותר ומי פחות, אבל להתחיל. להתחיל קצת. להתחיל קצת, ובעזרת השם על ידי זה, נזכה בקרוב לראות גאולה של אמה. אמן ואמן.